המשך של הוויבקה, The Jewel of Discrimination, היהלום שבכתר של ההבדלה, סלוקה מספר 12, By adequate reasoning, the conviction of the reality about the rope is gained, which puts an end to the great fear and misery caused by the snake worked up in the deluded mind. נפתח את זה. By adequate reasoning, the conviction of the reality about the rope is gained. על ידי העמקה למשמעות הנחרצות לגבי האמת של שהחבל הוא נרכש. זה אומר, פה המטאפורה בין נחש לחבל. הנחש הוא דמיוני, החבל הוא ממשי. אז על ידי העמקה למשמעות של הטבע של התודעה, האם מחשבה היא דבר אמיתי, בעצם הראייה שזה לא אמיתי, האמת מתגלה, שקט, דממה מוחלטת שלא משתנה, ואז קורה משהו בתודעה, זה נחרצות כתוצאה מידיעה, כתוצאה מחוויה ישירה, שבעצם החבל הוא הדבר הממשי, הטבע של מי שאני, העצמי, שזה שקט מוחלט שלא משתנה, לעולם לא זז, לא בתנועה, בעצם מושג. ואז, which puts an end to the great fear and misery, שזה גורם לסוף לפחד ולסבל שנגרם by the snake, שנגרם על ידי הנחש, worked up in the deluded mind, שבעצם עובד בתודעה שהיא בהזיה. אז אם נסביר את הסלוקה הזאת בצורה פשוטה, על ידי העמקה וההבדלה, מה שקורה, מתגלה חוסר אמיתות או האשליה וההזיה שבתודעה, ואז האמת מתגלה, וכתוצאה מההתגלות של האמת יש נחרצות בתודעה, ובעצם הפחד והסבל נגמר, כי רואים וחווים שהפחד הוא דמיוני ואין סבל אמיתי, סבל זה דבר דמיוני. שאלות לגבי מה שהוא מצביע פה? כבר אמרנו. נכון. ומכאן אנחנו נעבור לסלוקה הבאה. הסיבה שאנחנו מתחילים, אני לפעמים חוזר לסלוקה הקודמת, כי הוא הסלוקה הבאה הוא מחבר את זה. יש מקטע לקטע, יש רצף. ואז הוא ממשיך בסלוקה 13. The conviction of the truth is seen to proceed from reasoning upon the salutary counsel of the wise, and not by bathing in the sacred waters, nor by gifts, nor by 100 pranayamas, control of the vital force. נפתח את זה. The conviction of the truth is seen to proceed from reasoning upon the salutary counsel of the wise. בעצם הנחרצות לגבי האמת נראית שהיא מגיעה כתוצאה מלהעמיק למשמעות של מה שהאדם החכם משתף, והאדם החכם משתף לא משהו אישי,
הוא משתף ידע, ידע שהוא אוניברסלי, ולכן זה יכול, כל אחד יכול לראות את זה בתוכו. בעצם הוא ממשיך מצביע שזה לא קורה, and not by bathing in sacred waters, לא על ידי טבילה במים קדושים, לא על ידי מתנות, ולא על ידי שליטה בנשימה, או תרגולים של נשימה. כאן זה מצביע גם שהתודעה, כשהיא מעמיקה לעצמה, היא נעלמת. ואז מה שנשאר זה אתם עצמכם, האמת שלא משתנה. כן? מכיוון שמחשבה היא לא אמיתית, כשמחפשים אותה וחוקרים אותה, מתגלה אי אמיתות המחשבה. כשמחפשים אותה, היא נעלמת. כאשר מופיעה מחשבה, אם תחפשו אותה, תסתכלו עליה, אתם תראו שהיא נעלמה. והוא ממשיך לסלוק 14. Success depends essentially on a qualified aspirant. Time, place and other such means are but auxiliaries in this regard. אז הוא מתחיל, success depends essentially on a qualified aspirant. ההצלחה תלויה במהות שלה על ידי, על מחפש שהוא כשיר, שהוא מוכן, שהוא בשל. Time, זמן, place, מרחב, and other such means are but auxiliaries in this regard. זמן ומרחב הם רק, אני חושב, auxiliaries לעזרה, לתמיכה לגבי זה. כלומר, זה הבשלות היא מה שחשובה, והוא תכף גם יפתח מה זה תודעה שהיא בשלה, כן? ובשלה וקשירה. כי מה התודעה, למה הוא מביא נגיד קטע כזה? כי התודעה אומרת, היא לא בשלה, אז היא אומרת, אם בזמן אחר אני אוכל לעשות עבודה, ואם התנאים, המרחב היה שונה, אז הייתי מצליח. כן? היא מספרת לעצמה כל מיני סיפורים לדחות לעשות עבודה עכשיו. היא אומרת, בזמן הזה, בתנאים האלה, אני לא יכולה לעשות עבודה, אני צריכה תנאים אחרים, ואז אני אעשה עבודה. כאן הוא חותך את האשליה הזאת, לא. מה שחשוב זה בעצם ההצלחה התלויה ב-qualified, במישהו שהוא כשיר, שהוא כשיר בשל לחפש את האמת ולא בשום דבר אחר. זמן ומרחב הם רק יכולים להיות לעזר, הם לא הדבר המהותי. משלים. כן. והוא ממשיך לסלוק ה-15. Hence, the seeker after the reality of the self should take to reasoning after duly approaching the guru who should be the best of the knowers of the self in an ocean of mercy. נפתח את זה. Hence, the seeker after the reality of the self, לכן המחפש אחרי האמת של עצמו או של העצמי, should take to reasoning, ייקח, בעצם יעמיק
After duly approaching the guru, אחרי שהוא ניגש או לאותו גורו, who should be the best of the knowers of the self and an ocean of mercy. הוא פה מתאר בעצם איך הגורו יהיה, מה הוא, איך הוא יתבטא. וכאן הוא אומר שהוא יהיה הכי טוב זה שיודע את עצמו. כן? בעצם איך מישהו ידע את עצמו? רק שהוא מבוסס בתוך עצמו. נכון? אם מישהו מבוסס בחלום, הוא לא יהיה מבוסס בתוך עצמו, אז הוא לא הכי טוב לגבי לדעת את עצמך. ואז זה מאפשר לתודעה לעשות הבדלה, שכשהתודעה מחפשת לעזרה לדעת את העצמי בשביל להשתחרר, היא תחפש מישהו שהיא מבוסס בעצמו ולא מבוסס בתוך החלום. כי אם הוא מבוסס בתוך החלום, כל מה שהוא ישתף זה לגבי החלום. אין? אם מישהו, הפחד מנהל אותו, כל מה שהוא ילמד את האחר זה פחד. ואז הוא ממשיך, and an ocean of mercy, והוא בעצם אוקיינוס של חמלה. נעבור ל... הוא בסלוקות האלה הוא רק עושה הכנה לתודעה בשביל להיכנס פנימה, להתחיל לעשות עבודה, והוא פותח ומסביר שהתודעה תוכל לעשות הבדלה. כי אפילו קטע כזה יאפשר לאדם שנניח הוא לא יודע, והוא נחשף לקטע והוא מבין שהוא רוצה להתעורר למישהו. ועכשיו הוא ילך למתקשר שידבר איתו על מלאכים ועל העבר, איזה סיפורים הוא חווה בגלגולים קודמים ומה יהיה הייעוד שלו בגלגול הבא. הוא לא יודע, הוא לא the best of knowers of the self. הוא לא יודע הכי טוב את עצמו, כל מה שהוא מדבר הוא בעצם על החלום. אז אם אתה הולך, אתה רוצה לדעת את עצמך, ואתה הולך למישהו שמדבר על החלום, רק שתהיה בתוכך יכולת הבדלה. זה לא, זה הכל בסדר, מישהו יכול ללכת לכל המתקשרים בעולם, רק שיבין שכל מה שהם ישתפו איתו זה לגבי החלום, לא לגבי האמת. כי האמת היא לא חלום, היא מחוץ לחלום, היא מעבר לחלום עצמו. כן, זה רק דוגמה אני נותן, שנבין ונפנים מה זה אומר יכולת הבדלה. פה בעצם הוא מעורר את ההבדלה, שהתודעה תוכל להיות לה הבדלה בחיים גם. ככל שהיא תהיה יותר רעה בחיים, היא גם תוכל לעשות כבר את ההבדלה בתוכה לגבי עולם המחשבות. כי הכוח של האשליה הוא כל כך מתעתע, ויהיו מלא, יכולות להיות מלא פיתויים שהם נוצצים, וזה נראה כאילו זה הדבר עצמו. כל הרוחניות, כל האנשים הרוחניות האלה, הרוחניים האלה, שאתה בסוף מגלה שהם בכלל לא יודעים בעצמם את כל הדברים האלה שאנחנו מדברים, הם בכלל לא חווים ולא מבינים את השפה הזאת. אני לא יודע. כן, מניסיון. בסדר. רק זה מאפשר יכולת הבדלה, כי מה שקורה, התודעה רוצה לדעת את האמת, והיא מבולבלת, אין לה יכולת הבדלה, עכשיו היא מחפשת, והיא נתקלת בכל מיני דברים, והיא מדמיינת שזה הדבר, וזה הדבר, וזה הדבר. זה מסע, חלק מהמסע. כן, נכון. עד שמגיעים. נכון. ככל שהיא יותר חדה ויש לה את היכולת הבדלה, הרי יותר מהר אפשר לראות זה לא וזה לא וזה לא. כי כל התהליך הוא תהליך של שלילה. כן? נניח יש למישהו תקלה. עכשיו הוא יתחיל לעשות, רגע, מה הסיבה לתקלה? זה לא,
זה לא, זה לא, הוא יבדד את כל הדברים עד שהוא יגיע, הנה זה הדבר, נכון? אותו דבר יש פה להסיר בשביל לראות. דרך האלימינציה. כן. בטח. אני ראיתי, אני רואה גם היום בתרגול וגם בכלל, שיש מצב של בקירוב לשקט, יש גם מצבים שבהם באופן אובססיבי אני התודעה שוב קופצת, רגע, מה יש לי? מה יש לי בחיים? כאילו, בצורה אובססיבית, יש מצב של שקט, ואז פתאום כאילו, או אני או התודעה רוצה להתאפס בדמיונות, כדי, מהפחד שמה זה, שמה אני השליטה תופר, או כאיזשהו ניסיון להכין את עצמי לקראת איזשהו ביצוע של משהו. ואני שואלת, איך מנטרלים את זה? אני רואה שזה סוג של, כאילו יש בזה אלמנט אובססיבי כזה, של רגע, בוא נחזור לחלום, כי אולי תאבד לי השליטה שם. זה רק כתוצאה מהרגל. היא רגילה להיצמד למחשבות ולחלום כי היא חושבת שהחלום הוא האמת. היא מחפשת את האמת. ככל שתראי את חוסר אמיתות בחלום של עולם המחשבות, אותם דמיונות, תראי בעצם גם את הפגם, ויהיה לך, לא תהיה לך יותר משיכה לזה. אז את לא תגיעי בזה כשזה יענה. גם אין הצלה בחלום. זה לא משנה איזה חלום יש. אתמול היה אירוע מאוד מעניין. עם סיטואציה שאישה בעצם היה זה טריגר חיצוני, אותו טריגר הציף פחד מאוד גדול, והיה לה את האומץ לפגוש אותו, וזה היה מול חיה. עכשיו כשהיא עמדה מול החיה, כי זה היה הכל במצב של סגור, החיה היא פשוט עמדה, וכל התמונות הופיעו לה, כולל החוויה שאותו סוג של חיה אוכלים אותה, שהיא בתוך חדר סגור עם חושך, וכל זה היה במקרה ג'וקים, והיא ראתה בגלגול אחר שג'וקים עולים, היא כלואה במקום שמלא ג'וקים והיא כולה מבועטת, וכל הג'וקים מתחילים לעלות עליה והם נכנסים לה לפה ואוכלים אותה, והיא כולה חוותה את החוויה מחדש. וזה היה יפה לראות, חוץ משזה היה מאוד חזק ועוצמתי איך שזה יצא, כי זה היה חוויה שמשוחזרת, כי התודעה לא יכלה להבדיל, כי זה כל מה שצף. רק מה שראיתי זה, לא משנה איזה חלום נעים אתם מסדרים לעצמכם, כל עוד אתם ממשיכים לחלום, אז רגע הוא יהיה נעים יותר, ובסיבוב הבא הוא יהיה זוועה, ואם חוזרים אחורה ודברים מתגלים, רואים כמה
החלום יכול להיות אכזרי, חסר רחמי. בייחוד אם מזדהים עם הגוף הפיזי ומאמינים שהוא אמיתי. כמה פחד יש וסך הכל כל מה שקרה זה מצב מאוד טבעי, בגלל שגוף הוא אוכל, הוא נולד עם אוכל, גודל עם אוכל, והוא אוכל לבעלי חיים אחרים. אז זה דבר מאוד טבעי, רק שמזדהים אני אוכל, אז אם חיה אוכלת אותי, זה מזעזע. רק אם אני מבין שזה לא נוגע בי, וברור שחיה תאכל אוכל, והגוף הוא כזה, אז אפשר להיות שווה נפש גם כשהחיה אוכלת את הגוף. ועוד דבר שראיתי כתוצאה מזה, אם התודעה באמת יש לה את ההפנמה, כי החוויה הייתה כל כך חזקה בתוכה, שאם היא כבר עברה כל כך הרבה דברים שיכולים להיראות בדמיון כל כך קשים כשהם קורים במציאות, אולי תפסיק להיבהל ולפחד. כי היא מבינה שהיא כבר חוותה כל כך הרבה דברים ואין לה שום בעיה כתמונות מנטליות להמשיך. לא משנה מה קורה לגוף. אז זה יכול להיות מאוד עוצמתי לשחרר את התודעה מלפחד מדברים דמיוניים בעתיד לכל מיני דברים שהם אין להם באמת משמעות. אז זה היה יפה לראות, וגם בתוכי לראות שזה בכלל לא משנה אם אוכלים את הגוף, לא אוכלים את הגוף, מה קורה עם הגוף. זה לא נוגע בי, במי שאני. מי שאני לא זז, לא משתנה, לא מושפע, לא חווה בכלל את זה. אני בתודעה, או התודעה רק מספרת לעצמה את הסיפור הזה, ובעצם בתגובה לזה. מה זאת אומרת היא מספרת לעצמה? כאילו כנראה שנחרטו איזה שהם רישומים כתוצאה מהאירוע מסוים, ואז פשוט המציאות מעוררת אותם מחדש, בגלל שאנחנו, קשה לנו לראות שאנחנו לא גוף פיזי, אבל... נכון, זה מעורר בשביל להשתחרר. זה אומר, אם מאפשרים, אם יש את האומץ ואת הנחישות, באמת לפגוש את זה בעוצמה שזה נחווה, לא בשליטה, אז זה יכול להשתחרר. אני חושבת שלמשל אצלי כנראה הצורך לפחד, הקטע של ההרגל הזה לפחד, זה נובע מתוך מקום של כנראה איזושהי תפיסה שאני עכשיו שמה לב אליה, שבעצם אני צריכה לפחד כדי להכין את עצמי לבאות. כי אם זה יבוא בהפתעה, אז יקרה הדבר הנורא. אבל אם אני אפחד ויכין את עצמי לבאות, אז כשזה יבוא, אז אני אוכל להתמודד עם זה. זה כאילו מין תפיסה בתוך מנגנון תפיסה. הישרדות, כמו... רק העניין הוא שזה אשליה. הפחד הוא לא בגלל זה. הפחד הוא בגלל שהתודעה, אני, האגו, חושב ומאמין שהוא גוף פיזי. אז הוא מכין אותו למשהו שהוא לא יכול להכיל. התודעה מפחידה את עצמה בשביל שזה יתיראה אמיתית. ככה היא גורמת לחלום להיראות אמיתית. מה זה אומר? שיש תגובות פיזיות. אני הולך חזרה לדוגמה. הבחורה ראתה את החיה, ישר זה הציף לה, כי כבר הסכר הזה נפתח, היא הייתה מוכנה. את התמונות והרשמים, היא הייתה מוכנה לפגוש את זה,
עכשיו, זה שהיא ראתה את התמונות, היא חוותה את התחושות, ובגלל שהחוויה הפיזית נראית יותר אמיתית, בעצם זה נראה, היא לא ראתה ששום, מה שבאמת קורה במציאות. כי המציאות היא בעצם נחווית בשדה הפיזי של הגוף. נכון? המציאות בעצם, בוא נעשה הבדלה בין העולם שלי לבין המציאות. העולם שלי זה איזה מחשבות או איזה סיפור שיש לי, זה העולם שלי. כן? כלומר, איזה מחשבה שיש לכל אחד, זה העולם שלו, באותו רגע. המציאות בעצם היא נחווית בשדה של הגוף הפיזי. מה זה אומר? אני קורא, אני אחד עם המציאות, וזה נראה כאילו אני אחד עם, עם מי שמדבר איתי, עם מה שקורה, עם מזג האוויר, רק זה שמדבר איתי נתפס בחוש השמיעה באוזניים. מזג האוויר נתפס בחוש המישוש, חוש הראייה, שמיעה, נכון? ריח, לא משנה. אחד או בחמשת החושים בכולם. איפה חמשת החושים? אז החמשת החושים תופסים את מה? את הגוף הפיזי. כלומר, כל היקום כמציאות נתפס ונחווה רק בשדה הפיזי של הגוף. זה אומר, את החדר הזה אני חווה מהידיים עד קצות האצבעות, ראש, בשדה של הגוף הפיזי, או גם אם נגיד שיש לנו עוד גופים אנרגטיים שיש, עדיין זה פיזי. כן? זה גשמי. אנחנו חווים את זה בגופים האלה. החוש, מה נקרא מחוץ לגוף? איברי החוש, החושים תופסים את הגוף. נכון. אז איך זה ש... אם נסתכל, הוא יפרק את זה בהמשך בביבקה, בין סיבה לתוצאה. חוש הראייה ואיבר שהוא העין. העין היא הסיבה, חוש הראייה היא התוצאה, כי בלי העין אין ראייה. האוזן היא הסיבה שבתוכה יש את חוש השמיעה, אז האוזן היא הסיבה, חוש השמיעה היא התוצאה. אותו דבר. אם בחלום אנחנו שומעים בלי האיבר. נכון, כי אם נלך יותר מכונסים, זה בתודעה. כלומר, בתוך התודעה יש את הראייה, שמיעה, מגע, ריח וטעם. רק אנחנו שנייה נשאר, בכוונה נשארתי על הגוף הפיזי. לכן גם בתרגול או בישיבה, לפעמים בתרגולים מסוימים, ההצבעה היא כל חוויה פיזית, כן? או כל חוויה שכל אחד חווה, זו המציאות בשבילו. כי בעצם מה שנחווה בשדה של הגוף הפיזי, זאת המציאות, ואת כל העולם אני תופס דרך חמשת החושים ואת הגוף עצמו. זה אומר, ברגע שאני מדמיין איזה משהו וישר מלווה תחושות פיזיות, זה נהפך להיות המציאות. אם אני לא יכול לעשות הבדלה בין התמונות או המחשבות למציאות עצמה, אני כבול.
ואז אני בעצם חושב ומאמין שמה שניח, שזאת המציאות בעצם. רק במציאות, אם אני אצא מהחלום, אני אראה שלחלום ולמציאות אין שום קשר. וזה מה שמתעתע, זה מה שגורם לחלום להיראות כל כך אמיתי. כי כשיש הזדהות עם המחשבה, ישר יש תחושה פיזית. זה אומר, בגלל שיש תחושה פיזית, המחשבה היא אמיתית. רק זה לא אמיתי, זה רק נראה. נמשיך לסלוקה הבאה. An intelligent and learned man, learned, skilled arguing in favor of the scriptures and in refuting counter-arguments against them, one who has got the above characteristics is the fit recipient of the knowledge of the self. As for umedaber, an intelligent and learned man, woman, זה לא משנה, skilled in arguing in favor of the scriptures and in refuting counter-arguments against them. פה הוא מדבר על כמה דברים. An intelligent and learned זה תודעה שהיא בעצם יש לה את האינטליגנציה לבחון את הדברים. יש לה את האינטליגנציה להבדיל, ובעצם היא יכולה להתווכח בעד ולבטל את הכתבים. מה זה אומר? היא יכולה לראות, נותן דוגמה, מה הכתבים מצביעים, ובאותה מידה היא יכולה לראות שהכתבים עצמם הם דמיוניים ולא אמיתיים. היא יכולה לראות ולהגיד, לדבר בעד הכתבים. ובאותה מילה או מילה לאחר מכן היא תבטל אותם כלא אמיתיים. למה? כי יש לה את האינטליגנציה לראות לתודעה שהכתבים הם רק גשר. רק הם לא הדבר עצמו. יש לה תודעה יכולת להבין שאת האמת אי אפשר לדבר או לכתוב או לקרוא. אפשר רק לחוות. רק הכתבים לתודעה עוזרים ומעוררים ככלי עזר. גלגלי עזר. גשר. כן? רק הגשר הוא לא הגדה השנייה של הנהר. הוא רק כלי עזר. לכן בידע מצביעים שה-the absolute knowledge is that there is no knowledge at all. ידע מוחלט זה שאין ידע בכלל. ומה הם מצביעים? שמה שאנחנו חושבים שהוא ידע, זה לא הידע. אנחנו חושבים ידע, כן, שהידע הוא לא מנטלי. הידע הוא חוויה. רק הידע המוחלט שהוא מנטלי הוא גשר, הוא סירה. כן? אז פה, אם אין את ההבנה הזאת, מה שיכולה להיות זה שהתודעה תצמד לכתבים כאילו זה הדבר עצמו. אז היא תאבד שם. כן? כך היא הופכת את האמת לרעיון או אמונה. כן? כי כל הכתבים, לא משנה מה הם יהיו, הם רק עולם של מושגים. אין מושג אמיתי. לא יכול להיות מושג אמיתי. אז מההתחלה הוא מתחיל להכין
את התודעה שתבין שהתודעה נדרש ממנה שיהיה לה את המיומנות לדבר בעד ולבטל את הבעד גם. שתהיה לה בהירות. זה אומר, התודעה יכולה להגיד, כן, זה מאוד חשוב להעמיק לתוך הכתבים, להעמיק למשמעות, לעורר את ההבדלה, יכולת לחקור את המחשבות, ואפילו זה שחוקר, והמחשבות עצמם, וכל הכתבים האלה, וכל התרגולים, וכל הכלים, זה לא הדבר האמיתי. ולא משנה איזה מושגים אתם מעוררים בתודעה, או התודעה מתחילה לראות, כל עולם המושגים הם אשליה, הם רק רכב, הם סירה, הם לא הדבר עצמו. ואז הוא ממשיך, one who has got the above characteristics, אותה תודעה שיש לה את היכולות האלה או תכונות האלה, is the fit recipient of the knowledge of the self. היא היחידה שיש לה את היכולת לקבל או לספוג את הידע של העצמי. למה? התודעה היא מאוד מאוד מצחיקה. היא יכולה ככה, היא נחשפת לעולם של מושגים, ואז היא רואה שהמחשבה היא לא אמיתית. בהבנה שהיא רדודה חלקית. ואז היא נחשפת לידע והיא אומרת, לא, הידע סתם איזה רעיון, מושג, ובעצם היא מפנה את מבטה מזה, וההרגל מניע אותה להמשיך להיות בבורות ולהאמין שהמחשבות והמושגים הם אמיתיים. והיא לא זיהתה שהידע שהוא מושג והוא דמיוני, הוא ישמור ויוביל את התודעה חזרה לנוח בתוך הממשות. בתוך העצמי. היא לא זיהתה שהידע היא כמו תרופה. התרופה היא לא הדבר האמיתי. הבורות היא המחלה. אז משהו התעורר בתודעה להבין שהבורות היא לא אמיתית, ואז לא רואה שהידע הוא לא בורות, ומתייחס לידע כגם אותו דבר כמו בורות, ומבטל אותו. רק הבורות כתוצאה מהרגל חוזרת, כי אין לה תודעה שום עבודה, אין לה למה להיצמד. אז מתוך הרגל מה היא תעשה? היא תמשיך להיצמד לרעיונות, לאמונות, ותישאר בתוך הלום. אז לפעמים התודעה, יש לה כל מיני רעיונות, פוגשים אנשים ואומרים, אני כבר הגעתי, זהו, אני הבנתי. הבנת מה? הגעת לאן? מי בדיוק? זה רק תכסיסים של התודעה להישאר בתוך החלום. כלומר, היא לא מבינה מה זה באמת ידע, והיא מתייחסת אליו לא בגישה בהירה, זה הכל. כי היא עדיין מבולבלת. פה הוא כבר מצביע ומסביר את זה. את החשיבות על זה. למה? אחרת, אותה תודעה היא לא קשירה, היא לא בשלה לזה. ואז היא נחשפת לידע, היא מבטלת אותו, ממשיכה לחלום, ואולי היא לא קשרה, אם היא תיחשף אליו, היא תגיד, אני כבר יודעת. אני כבר יודעת. ואני יודעת זה מצב של תודעה סגורה. אני יודעת זה בעצם מצב של בורות. כן? אני יודעת זה מצב של פחד. תשימו לב מתי התודעה בתוככם אומרת, אני יודעת כבר מה יקרה. ברגע שהיא יודעת מה יקרה, היא מפחידה את עצמה. לטוב או לרע. אם זה לטוב, היא כבר הצטמצמה. היא כבר לא פתוחה. כן, נכון. תודעה שיודעת היא סגורה, היא לא פתוחה.
זה גם תודה שאני יודע, זה תמיד האגו. נכון, נכון, נכון. ויש עוד דבר שכאן הוא שיכול להיות. One who has got the above characteristics is the fit recipient of the knowledge of the self. זה שיש לו את היכולות האלה, שהוא אמר אינטליגנציה זה יכולת הבדלה, מיומנות לבד ונגד. הידע יכול להיות בעייתי כשלא מבינים אותו. מה זה אומר? התודעה שומעת שהמחשבות או העולם הוא חלום, הוא לא אמיתי, והיא מתחילה להתייחס לחפצים, והיא אומרת, כן, החפץ הוא לא אמיתי, רק היא לא רואה שהחפץ נתפס במחשבה והמחשבה היא לא אמיתית. אם מבינים שהמחשבה היא לא אמיתית והחפץ מתקיים במחשבה, אז אנחנו לא נגיד שהחפץ הוא לא אמיתי. כי ברגע שאמרנו שהחפץ לא אמיתי, זה אומר שאנחנו מקיימים אותו. אפשר לשלום מה שאני. בעצם זה להגיד שהוא קיים, הוא אמיתי. ברגע שאני רואה שהמחשבה היא לא אמיתית, פשוט התודעה מפסיקה להיצמד ולהגיב למחשבה. למחשבה או לחפצים? למחשבה. היא לעולם לא מגיבה לחפצים. רגע, עוד פעם, תחזור עכשיו. ברגע שהמחשבה רואה, התודעה מבינה שמחשבה היא לא אמיתית, אוקיי. היא מפסיקה להגיב למחשבה. אוקיי. אז זה מחשבה על מישהו או משהו. חפץ חי וחפץ דומה. היא מפסיקה להגיב למחשבות, לא לחפצים. היא לעולם לא בתגובה לחפצים. אף אחד לעולם לא בתגובה למישהו או משהו בסיטואציה. לעולם. גם כשהוא חושב שהוא בתגובה למישהו או משהו, הוא בתגובה למחשבות על מישהו או מחשבות על משהו. אבל עד שהתודעה מבינה את זה, אז מה אמרת שהיא לא... באותו רגע שהיא מבינה את זה. היא לא מאמינה למחשבות. אז היא מפסיקה להיות בתגובה. אוקיי, כי יודעת שזה לא אמיתי. המחשבה לא אמיתית. נכון. לא שהעולם לא אמיתי. אוקיי, בסדר. כי המחשבה מוציאות את העולם. אין, כשאין מחשבה... עוד פעם, אנחנו לא מתעסקים עם האובייקטים של העולם. זה אולי מה שהאגו עושה. הוא מאמין שהוא אובייקט, למרות שהאגו הוא לא אובייקט, זה מחשבה. זה אישיות שהיא מורכבת מהעדפות, מרצונות. זה הכל. אמונות ודפוסים זה יושב על האישיות? כאילו, כן, מה? אמונה זה הכל של אישיות, אישי. האמונה שלי. אוקיי. שהיא תמיד מושאלת מבחוץ. היא בעצם נלמדת, היא לא מקורית. האמונה תמיד היא מושאלת, היא לא מקורית. היא לא כתוצאה מהתנסויות וחוויות מסוימות, האמונה? כן, היא מולבשת עליהן. היא כאילו קיימת, היא קיימת, אבל אז... היא מולבשת על אירועים, תחושות, רגשות, חפצים, אנשים. נכון, אבל... אני מאמין שאני גוף פיזי. הלבשתי את האמונה. אני מאמין שאני
נולדתי באיזה יש לאום מסוים, אני מאמין שיש לי דת מסוימת, אני מאמין שאני חי במדינה היא שלי, אני מאמין כל מיני אמונות. ואם אני מתייחסת, אוקיי, לאמונות מסוג שונה קצת, שזה אמונות שנוצרו כתוצאה מאיזה שהן התנסויות רגשיות או משהו כזה, שאז אני מאמינה... כמו? אני מאמינה שלא מגיע לי, אני מאמינה שאני לא שווה, אני מאמינה שאני לא יודעת, כל מיני אמונות מהסוג הזה. אז זה... שמתבססו על איזושהי חוויה רגשית או... לא יודעת. אז האמונות מהסוג הזה זה אמונות שאנחנו יוצרים כתוצאה מחוויה, והן נמצאות בתוכנו כתוצאה ממשהו לא, מסוים, לא, זה... מפירוש לא נכון של המציאות, לא? סיפור. מה זה לא מגיע לי, כן מגיע לי, לא מספיק טובה. אני מנסה למצוא איזה משהו. זה הכל שליליות אמונה שלא קשורה לחפץ, אני מתכוונת. הכל היא קשורה לחפץ. לא, אבל היא לא... היא קשורה להתנסות חווייתית כביכול של הרגשות, של הגוף הפיזי. הכל, אז זה החפץ הראשון. כן, אבל לא של החפץ מבחוץ, אני מתכוונת. זה אותו דבר. כי לא מגיע לי מה? אני לא מספיק טוב, אני לא מספיק מוצלח. מה זה אומר? זה הכל המיינד, אבל... לא, מה זה אומר? אני לא מוצלח. זה הכל ביחס לחפצים של העולם. אוקיי. אז רגע, אז אין אמונה כזאת? זאת אומרת, האמונה קיימת, אבל היא קיימת במיינד, במיינד, בגוף הפיזי אולי ובמיינד, לא במהות. אז... לגוף אין אמונות. אז היא קיימת בתודעה. כל אמונה היא רק מחשבה מנטלית שמושאלת מתמיד סביב גוף. היה לי השבוע איזה מין התנסות כזאת שהלכתי לאיזה... רגע, שנייה, שנייה. טוב. מסבכים את זה בפסיכולוגיה. כל אמונה היא רק סיפור שהתודעה מספרת לעצמה, והיא מאמינה שזה אמיתי, והיא חוזרת על זה. אבל זה מנהל אותה לפעמים, זה מנהל אותה. היא מונעת מזה. היא מושקעת מזה, בלי אמונה, מי תהי. אוקיי. אז מה ש... השבוע היה לי איזשהו מקרה מסוים, לא חשוב לפרטים, אז ניסיתי להבהיר לצד השני שבאתי אליו כביכול לעשות איזשהו תהליך או משהו כזה, שבעצם אני לא רוצה להתעסק באמונות, כי אני מרגישה שזה בזבוז אנרגיה, שזה עבודה מנטלית, ושזה להתעסק במשהו לא אמיתי. רגע, את כן רוצה. מה? את כן רוצה, כי אם באת למישהו... לא, אבל אז החלטתי שזה לא מתאים לי ככה. אוקיי. אבל... רק זה גם מה זה לא רוצה, תלוי איך ניגשים. לחקור את האמונות זה גם להתעסק איתם, לא? כן, אבל לא בצורה כזאת שאתה מתחיל להקריא טקסטים, שאתה כאילו שותל תודעה, בתודעה אמונה אחרת במקום האמונה הלא טובה כביכול. זה נראה לי פשוט... בוא נשני. אם אתה... רגע, תעצרי שנייה, בלי... אוקיי. אם התודעה לא מבדילה, כן. היא לא יכולה להפסיק להיצמד למחשבות. אוקיי. כשהיא לומדת להבדיל בין מחשבה למציאות, בין מחשבה למי שאת, בעצם היא רואה שהמחשבה היא לא אמיתית. כן? אז כששואלים שאלות, האם המחשבה הזאת היא אמיתית, זאת הבדלה. את מתעסקת עם האמונה, רק ההתעסקות היא לא בלפרש את האמונה, לתת לה משמעות ומה הסיבה ואיך היא קרתה ומה זה משפיע לך. זה בדיוק. זה לא פסיכולוגיה. זה תפל, כאילו, זה לא נראה לי שזה... ככה שוקעים בתוך זה. זה מה שניסיתי להגיד, אבל בדיוק. זה כאילו להיכנס לתוך כל העולם הזה של האשליות ולחזק אותו
ובצורה מנטלית. נכון. מה קודם קראנו? אבל אם נסה להסביר... רגע, מה קודם קראנו? לא משנה מה ניסית להסביר. אותו אדם שמחפש את האמת, הוא ניגש לאותו אדם, לא משנה, אדם נאור, who should be the best of the knowers of the self. שהוא יהיה הכי טוב בלדעת את עצמו. עצמך זה לא מחשבה, לא אשליה, לא הזיה, ולא אמונה, ולא מושג, ולא רעיון, ולא שם, ולא צורה. אז אם אתה ניגש למישהו בשביל לדעת את עצמך, אז הוא חייב לדעת את עצמו. אחרת, וזה שיודע את עצמו, זה כבר נמצא בשדה האנרגיה שלו, אז בעצם... בוא נעזוב את זה. זה נמצא, לא? בוא נעזוב את זה, בוא רגע. כן, עזבי את זה רגע. זה שיודע את עצמו יצביע לתודעה לחזור לעצמך. וזה שלא יודע את עצמו יכניס את התודעה יותר לתוך החלום. לא להתעסק עם האמונות זה אומר לא לפתח סיפורים מאמונה ולפתח מזה סיפורים שלמים. כשחוקרים את האמונה, אין התפתחות. יש התרה, יש ניקוי, יש התמוססות. אבל זהו, שאלה איך חוקרים. אם מתחילים ללכת גלגולים אחורה ולהיכנס לכל הסיפורים, זה לא חקירה נכונה, זה דרך... לחקור, אנחנו נחזור, זה הבדלה. הבדלה בין מה שהוא ממשי למה שהוא דמיוני. בין מה שקורה עכשיו לבין מה שאני מדמיין שקרה ואני מדמיין שיקרה ומה שאני מפרש שקורה. תפנימו את זה, את ההבדלה, את החשיבות שבה. התודעה לא תפסיק, ההבדלה היא הסיבה להיעדר הצמדות. יש כל מיני אנשים אומרים, קייטי אחת מהם אומרת, אי אפשר להיצמד למחשבה כשרואים שהיא לא אמיתית. איך היא מגיעה לראות שהמחשבה היא לא אמיתית? היא חוקרת אותה. היא מתעסקת איתה. רק על ידי שאלות מאוד מאוד מדויקות וספציפיות. אבל מה שאני רוצה לספר זה שלא היה לי איזה מחשבות מסוימות על אמונות מסוימות כל כך, כמו ש... נאמר לי שזה פועל עליי בצורה לא מודעת. אז מה שפועל עליי בצורה לא מודעת, קשה לי לחקור. נכון. אז מה שקורה, כשהתודעה מפנה את מבטה פנימה, כל הלא מודע מתחיל לצוף. ואז כשהוא צף, אפשר לחקור. כן. אי אפשר לחקור משהו שהוא לא מופיע. כי הוא לא קיים באותו רגע. בדיוק. אז גם קשה לשנות אותו. כי אתה לא... כי אתה עושה דברים... אתה כופה מבחוץ. אנחנו לא מנסים לשנות שום דבר. לא, זה משהו. אנחנו לא מנסים לשנות. כי אם מבינים שזה לא אמיתי, מה יש לשנות אותו? ברגע שאני מנסה... זה טכניקה שניסו להראות. ברגע שאני מנסה לשנות משהו, זה אומר אני מאמין שזה אמיתי. מה שניסו, את מבינה שזה... כן, אני... יופי, אז בואי נעזור את זה. לא, אבל זה הטריד אותי קצת, כי... עוד פעם, ככל שהתודעה תהיה לה את היכולת הבדלה, ישר תראה. ישר תראה את האשליה, איפה... יש דוגמה. אנשים אומרים, עדיף להיות בשקט. נכון. יש זמן להיות בשקט, ויש זמן ומקום לדיבור, ושיתוף. אז ככה, אנשים יכולים להיות בשקט, והם יישבו בשקט, רק בעצם כל הזמן הזה הם יהיו בתוך חלום.
ויש... או ברעש. יהיה להם רעש כל הזמן. זה חלום. או שהם ישבו בשקט ותהיה הכוונה, וזה יעורר את התודעה להיות חדה מספיק, לעשות הבדלה ולנוח בתוך השקט. יש מילים שמכניסות את התודעה לתוך חלום, ויש מילים שמעוררות ומוציאות אותה מתוך חלום. אז אי אפשר להתייחס לכל מילה אותו דבר, למרות שכל מילה היא לא אמיתית. עוד פעם חוזרים לאותו דבר, נדרשת ההבנה הזאת. זה אומר, השאלה, האם זאת האמת, היא מאוד מהותית. כשמחשבה מופיעה, ואני בוחן, רגע, האם המחשבה הזאת היא אמיתית? היא מאוד מהותית. האם המחשבה הזאת זה מי שאני? היא מאוד מהותית. אם לא נשתמש בכלי הזה, איך התודעה תאיר את עצמה מהחלום? תתעורר מהחלום? בעצם, כשחווים חוויה ישירה של עצמי,